סנדוויצ'ים לרוח. איתי מיכאל אסדו, מאסטר רוחני, הילר ומורה רוח בארץ ובעולם. בכל יום שלישי בשעה 19:00 ברדיו החיים הטובים. שלום לכם. איזה כיף לחזור. איזה כיף ככה לכוון גם את המיקרופון, שיקוון יהיה ממש לפה, כדי שהפה יחבר בין הרעיון לרגש. וואו, איזה זמנים ואיזה שמחה ואיזה טרנספורמציה ואיזה שינוי. ובאמת, כל רגע ורגע מתחדד החוזה שלנו עם הרוח. כדי שאנחנו מסכימים ללמוד, אז אנחנו צריכים להסכים ללמוד. כי אנחנו בדרך כלל לא יודעים ללמוד, אנחנו אוכלים מרק עם מזלג ומנסים ככה ללמוד עם השכל, לשנן, לאסוף. וכיוון שאנחנו הולכים ללמוד להיות כלי, אז בעצם אנחנו לא יכולים לעבוד יותר עם השכל. אנחנו יכולים רק עם הראש להסכים ללמוד איך בוטחים ברוח, איך לא מפריעים פעם ראשונה, איך מרשים את כל הקרניים, איך לומדים בעצם? איך משתפים פעולה מתוך מקום של רשות חדשה, של פגישה פנימית, של תיקון הנכות באינטליגנציה הרגשית? איך בעצם באמת מסכימים ללמוד? ואז לא משנה איפה אנחנו בקו, הרי המילה תקווה באה מהמילה קו. מספיק שאנחנו מסכימים ללמוד איך באמת שמחים להיות פה, איך לתת לחיים לעבור דרכנו. איך להבין שכל מה שאנחנו יוצרים רק שלנו, ומה שאנחנו רואים רק שלנו. איך בעצם ללמוד לעשות ההפרדה ולהסתכל רק על הסרט שלנו, ולהבין רק שזה שייך רק לנו. רק כשאנחנו בהפרדה התיקון הוא בהתעדשות. רק כשאנחנו בהפרדה התיקון הוא אמיתי. רק כשאנחנו בהפרדה אנחנו באמת מתקנים. לכן ההסכמה ללמוד מעלה אותנו ישר לקו, ישר לתקווה. אנחנו לא עומדים עם ברומטר לרוח, היי, נו, בוא נראה מה עשית, לא עשית, נו, בוא נראה כמה קל, לא קל, כמה ממו. ואז באמת אנחנו ממש לומדים להרשות, לומדים ללמוד להרשות את החדש, לומדים ללמוד ככה להתענג ממה שאנחנו יוצרים, לא מפחדים מהדקה הבאה, לומדים ללמוד להיות בעכשיו, לומדים ללמוד לא לנסות לזרז, להאיץ, להבטח את העתיד, כי אין עתיד, אין דבר כזה בכלל. יש לנו 40 עתידים. ולכן, כדי שבאמת נהיה במקום שיותר ויותר מרשה, שיותר ויותר משדרג את הכוונה, והכוונה אין טובה או רעה, כי אין שלילי וחיובי, וכל מי שעכשיו קצת סובל פיזית מהשינויים הגדולים שהמערכת רוצה ככה לשנות, זה בגלל שהוא עוד מכניס שכל, זה בגלל שיש משהו בתוכו שלא ממש יורד לרוח, לא ממש מחבר ומתקן את המבוכה מלשון מבוך בין המודעות של ללכת פנימה לרוח הגדולה שלנו, לפתוח בה. רוח, כן, כל נושא שבעולם אתם יכולים להכניס לאינטרנט ובאמת לעזוב את זה. רוח, כן, הנה אני מסכים ללמוד בקצב שלך, בתהליך שלך, אני לא מפריע, לא מזרז, לא מאיץ, לא בוחן אותך, לא בודק, אלא נותן לחיים ולמראות להראות לי כמה מופלאת, ומה היופי שאנחנו צריכים להסכים ללמוד, גם את החדש שאנחנו לא יכולים לבוא אליו מהשכל, וגם איך באמת, ככה, כל רגע הרוח שלנו יותר מופלאה, מלאה פליאה, מלאה וונדרינג, לוקחת אותנו לזוויות שככה לא ציפינו, סתם בעברית, מי שמצפה למשהו מצפה אותו ולא יכול להגיע אליו, ואז הוא רק ציפיות, זה רק ציפיות לקריות או רק אכזבות. לכן, כדי שבאמת נהיה במקום שפעם ראשונה מרשים את מעיין הנאורים, פעם ראשונה מרשים את היכולת שלנו להיכנס לתוך העצם שלנו,
להתעצם בלי שנרגיש שאנחנו על חשבון מישהו, להתעצם מתוך עצם, להיות עצמנו עצמאי ועוצמתי, מתוך זה שאנחנו ממש ממש חשובים, כי אנחנו נצטרך ללמוד איך לחשוב בה מהמילה חשוב, ולא יותר מאחרים, אלא ממש ממש חשוב, כי אני בייעוד שלי, כי אני בקו שלי, כי אני לא נוהג על מדרכות, כי אני בוטח ברוח, אני מכניס, איך קוראים לזה באינטרנט ים? באינפוט או whatever. אני מכניס לרוח נושא, ואומר לה, יאללה רוח. אני עכשיו לומד, כל יום לומד יותר איך לא להפריע לך. כל יום לומד יותר איך לא לנסות לעזור לך. כל יום לומד יותר איך... איך אני רק מסכים ללמוד, זה מה שאני לומד, איזה כיף, ורק מתענג מכל הזוויות ומכל המראות שאני יוצר ומכל התיקונים שעד עכשיו היו לנו ככה בנשמה כמו איזה עלוקה, ופתאום התיקונים הם וואו, אני לא מפחד ממחר, אני לא מפחד ליצור בעיות, אני לא מפחד מהתיקונים מחר, כי אנחנו ממש ממש במקום של אני עם הרוח, אני בסרט שלי, אני כל הזמן יוצר הפרדה, גם בתוך המשפחה. אם אתה לא יוצר הפרדה בתוך המשפחה, אתה מם דרגות של שפחה. ואז אתה כל הזמן מרגיש שאתה רק חייב לעשות כמו שפחה. לכן כדי ליצור הפרדה במשפחה ובעבודה ובחיים ובתיקונים ובתוך כשאני משלם להיות שלם וכשאני עושה אהבה לא להיות עם האחר וכשאני עושה משהו אפילו אם אני מבשל לילד או מטפל במישהו, אני עושה את זה רק בשבילי, ורק בשבילי אני עושה את זה. במעשה אני כל כולי איתו, בכוונה אני עושה את זה רק בשבילי, כי עוד לא נולדה נשמה אחת שאכפת לה מהנשמות האחרות. אין כאלה. אין כאלה ולא יהיו כאלה, ובטח אם עד עכשיו לא היו כאלה, גם בטח עכשיו לא יווצרו כאלה, שאנחנו לומדים לזכור תמיד שזוגיות זה שתי מברשות נשמות, של שטיפת מכוניות, משפחה זה חמש ועם זה מיליון. וככה אנחנו חיים, כדי שכל אחד יזרום ויהיה בדיוק מי שהוא. אחרת הוא כועס על עצמו ומרגיש פספוס. וכמובן את מי אנחנו מאשימים כשאנחנו כועסים על עצמנו? את המראה. את אותה מראה שבדיוק אנחנו יצרנו אותה לראות את מה שחסר. ויצרנו אותה מתי? כי היה לנו פוטנציאל סוף סוף לשנות את החסר. אז עכשיו אנחנו נמצאים בשיא הפוטנציאל, אין, בשיא ההתרחשויות, בשיא השינויים, בשיא הטרנספורמציה, בשיא של השיאים, בזמן ש-26 אלף שנה חיכינו לו. לכן כל מה שנשאר, כל מה שנשאר, זה באמת לחדד כל יום את מה? את התוכניות שלכם, את התוכניות לעתיד? לא. כל מה שאתם תכננים וכל מה שאתם רוצים, אתם לא מרשים אותו. ולכן תמשיכו לרצות אותו ותחשבו שיבוא מבחוץ, או שמישהו יבוא ויאהב אתכם ויציל אתכם, או שתרוויחו מבעל הפיס או כל מיני קשקושים. לא. להרשות זה לפתוח ברוח, וכשאתם בוטחים ברוח על הגווניות, אתם מקרינים על כל הירקות והפירות. זה היופי בחיים. אתם מרשים הכל. רק לפתוח ברוח. זה קשה בלי השכל, אבל יותר קשה עם השכל. כי אנחנו נמצאים עכשיו בזמן שאם אתה שכל, אתה יוצר את הישן. מנסה לחדד את הישן ולא את החדש. ואז ההרגשה היא ממש ממש פספוס. מתי ההרגשה היא פספוס? מתי שהפוטנציאל שלנו גדול ואנחנו לא שם. כי אם אין פוטנציאל, אז אין גם פספוס. אבל אם יש פוטנציאל ואנחנו רק מאדירים את הישן, כמו כל דת וכמו כל דברים שאנחנו חושבים, רוב האנשים גם, חושבים שרוחניות זה שכל. אני פוגש אנשים אומרים לי, אני כבר 10 שנים ברוחניות, אני כבר 20 שנה ברוחניות. ואתה מדבר איתם דקה ואתה מבין, וואו, זה לא רוחניות, זה אפילו לא רוחניקיות. זה שכל משודרג ולנסות להשתלט על רוח עם השכל ולאכול מרק עם מזלג. רוחניות זה להבין שהכל אתה יוצר, ובחיים אתה לא יוצר משהו אם אין לו פוטנציאל להרטיט אותו, ואתה יוצר רק לשנות זה לשנות, אתה יוצר רק כשיש פוטנציאל לשנות את זה, להסתכל אחרת, לא לשנות את הזה בחוץ, אלא לשנות אותך ליד. אין לנו רצון אחר, אלא לשנות אותנו, לחבר בתוכנו את החוט האחר. אין לנו רצון לשנות אחרים. אין לנו רצון בכלל להציל אחרים.
אני שמרפא 500 איש ביום, אני אומר לכם את זה, אין לנו בכלל רצון, רצון לטפל באחרים, אין דבר כזה. יש השלכות, אנחנו לא מבינים את החיים, אנחנו חושבים שרוצים לפרגן ואיכפת לנו וזה והאו, לא, אם קשה לנו לזרום לי הצבל, אז אנחנו מנסים לשנות את התסרוקת במראה ואחר כך משתנה אצלנו. אבל לא בגלל שאיכפת לנו מאחרים, בגלל שאנחנו לא יודעים לזרום לי הצבל, בגלל שאנחנו לא יודעים להיוולד, בגלל שאנחנו מרחמים, רחמים במרחם. בוא עכשיו בזמן הגדול הזה נחדד, ואם אנחנו עוד מרגישים קשה עם השינויים, או שזה כואב בגוף, או כל מיני, זה בגלל שאנחנו יוצרים את זה כסמן, כחץ, לפתוח יותר ברוח שלנו. להוסיף trust, להוסיף עוד חופש פעולה לרוח. כי היא מסכנה, תארו לכם, היא רוצה להתמתח הצידה ואנחנו חונקים את האקורדיון. היא לא יכולה לפתוח את הידיים בתוכנו ולהרגיש, כי זה אני העליון עכשיו בתוכנו, זה לא אותה רוח קורבנית, מנוע של מחדד. זה המנוע הכי גדול שאי פעם היה. זה כל האוסף שלנו מזה 26,000 שנה. אז זה צריך הרבה הרבה מקום בתוכנו, הרבה לפנות, כדי שנרשה את כל הספירלות שיהפכו מחור שחור וקריסטליזציות לספירלה לבנה, ואז נרשה את מעיין הנאורים, ואז לא נחפש בחוץ, ואז נרגיש שמחים כל יום ללמוד איך בוטחים ברוח, איך מרשים לה בלי לא להפריע, איך אין טריקים, אין טריקים, לא יעזור, נגמר. אפילו אנחנו כיהודים, כאלופי הטריקים במחשבות, וחושבים שוואו, אנחנו יכולים, אין דבר כזה יותר, גמרנו. אין. כי אנחנו נעבוד רק על עצמנו ונסגור רק אותנו ואת הדלת של המחשבות שלנו ונרצה מה שאנחנו לא מרשים, וגם אם כביכול נשיג את זה, לא נתענג מזה, כי אנחנו חיים על עיקרון התענוג. לכן, אל תיתנו לזמן הגדול הזה. מי שמזיז לו, כי יש המון המון קומות חנייה, שבכלל כל מה שאני מדבר, בכלל זה לא ייגע בהם. אבל מי שעכשיו מזיז לו, ויש לו פה ושם את המחושים החדשים, שישדרג את הטרסט ברוח, אפילו לגבי מחלות, אפילו לגבי כל נושא, אפילו לגבי מעיין הנאורים וזקנה ומוות וכסף ומשלימים ובריאות, כל הנושאים החשובים האלה. קחו את זה, תכניסו לרוח ותתאמנו ותלמדו כל יום יותר איך לומדים, איך נמצאים במקום הזה של וואו, אני מרשה את התהודה, תהודה זה תודה עם ההי, שלא קשורה בכלל לאחר, האחר יכול להיות פרצוף תחת, ואם אני משדר לא אליו, אלא אם אני פוגש את עצמי, יוצא אור וחוזר אור כפול, לזכור משהו מאוד מאוד חשוב בחיים בכלל, גם בכסף, גם בחיים, גם במה שאנחנו מקרינים, הרי אנחנו לא מושפעים מאחרים, לא משפיעים על אחרים, רק מה שמקרינים זה מה שאתם מקבלים, אבל, לזכור משהו חשוב. כשאני משדר משהו, לא חוזר שליש, או שני שליש, או אחד ורבע, או חצי רבע. לא. מה שחוזר אלינו תמיד זה כפול. משדרים פחד, יחזור פחד. ואז אנחנו אומרים, לא, אני רק עמדתי בפינה, הוא צעק עליי. הוא התקיף אותי. אין דברים כאלה בכלל. אנחנו תמיד משדרים. ולכן תמיד חוזר כפול. תמיד. אתה משלם שניים בשמחה, משלם עם הפרדה, נהיה שלם ולא משלם לאחר, חוזר ארבע. לא חוזר שני שליש ולא חוזר שליש. חוזר כפול. ולכן אנחנו אוהבים את הכפול, כי זה הערובה כדי שנתקדם, זה הערובה כדי שנהיה בקו שלנו. אנחנו מתים על הכפול. זה לא סתם תהודה, זה תודה עם ההי. אנחנו אוהבים את הכפול, כי זה מה ששומר אותנו בקו ועוזר לנו להפסיק לנהוג על מדרכות. אבל שיהיה כפול, אנחנו צריכים ללמוד לתקן, לשנות זה לשנות, לפגוש את עצמנו כשאנחנו יוצרים משהו, ולא להתעסק בכלל עם המראה שכאילו כביכול היא מראה לנו, כביכול היא יצרה לנו את המציאות שאנחנו חווים. אין דבר כזה בחיים. בחיים אף אדם לא סבל בגלל אף אדם אחר. אני יודע שקשה לתפוס את זה, אבל לאט לאט עכשיו זה ממש ב-DNA שלנו, בתוך המהפכה, וזה כבר קורה בתת מודע, זה עוד מעט עובר לחומר בכל 40 ממדים. לא סובלים בגלל אף אחד, לא אוהבים אף אחד, לא שונאים אף אחד, לא כועסים על אף אחד, כל הכעסים כעסים עצמיים.
ובחיים לא הושפעתי מאף אחד ולא משפיע על אף אחד. ולכן, כדי שנהיה באמת באותו מקום של רוח שלנו שרוצה לשדר אור, כי זה מה שהיא רוצה, בוא באמת נתחבר לרוח, נפתח בה, ונסכים ללמוד. ממש נסכים ללמוד. איך מתנהלים? איך חיים בכלל? בוא נצא מהחוזה הקורבני, מהחוזה של וואו, הנה הוא עשה לנו, וראש הממשלה. תראו איזה אפילו ראש ממשלה אנחנו יוצרים ובוחרים. קריקטורה. ואנחנו חושבים שזה הוא? לא. זה הכל אנחנו, זה הכל אנחנו, והכל אנחנו יוצרים. אפילו את מזג האוויר, תתפלו. הרי מזג האוויר קשור ישירות לתת מודע הקולקטיבי, לכן אוויר זה אור יוד, וזה ממש משדר בדיוק את הצרכים, כי לפי המזג האוויר אנחנו פתוחים יותר, סגורים יותר, השם, יותר מקובצים, יותר הולכים מהר, יותר פוגשים את עצמנו, יותר רואים מה אנחנו יוצרים. יאללה, בוא ניתן לי ולעצמכם איזה הפסקה קטנה לשיר יד ענוגה, שיר מדהים.
זה מזכיר לי, אתם יודעים למה קוראים ליד יד? כי יש י' פרקים. עכשיו, מה זה י' וי' בעברית? יד ויד? הישן יגיד ידיד, ידיד, לא. החדש יגיד כוח, כף ח', י' וי' זה כף ח'. זה רק מסביר לנו ומסמל לנו וממחיש לנו שהכוח לא בא מבחוץ. הכף ח' זה כשאנרגיה עולה מיד אחת ויוצאת מיד השנייה. זה כוח. אחרת אין כוח חיצוני. אין דבר כזה בכלל. ולכן כדי באמת, באמת, באמת להיות במקום כזה שגם לא מתעסק עם מה אני לומד, ולא חופר, ולא משווה, ולא בתחרות, ולא בקנאה. רק להסכים ללמוד, להיות אנחנו. להסכים ללמוד, ללמוד, להרשות את היכולת שלנו להתחבר לרוח הענקית, המדהימה, היפה. אפילו השיר הבא, שלא נשים אותו עכשיו, ממש ממחיש, לשיר קוראים של שלמה ארצי, נבראתי לך. במחשבה ובכוונה, זה בדיוק. הרי נבראנו בצל הרוח, הרוח באה, ולפי התיקונים בחרנו את המזל ואת ההורים ואת הגוף ואת הקרס ואת האב ואת צבע העיניים ואת צבע השיער ואת הארץ והכל. כי אין בעולם הזה שום חומר. חומר הוא רק צפיפויות שונות של רוח. אנחנו בעולם של רוח, בזמן של רוח, בזמן שהרוח בתוך החומר, במהירות האור, מהירות האור ברוח ולמהירות האור בחומר. ולכן איזה יופי שאנחנו מתחברים לרוח שלנו, מאדירים אותה, מוציאים אותה מהבדידות ומהדיכאון והשפיפות של 26 אלף שנה, שהיא רק קראו לה פוטנציאל ורק קראו לה כל מיני בעה. עכשיו זה בדיוק הכוח שלנו, לתת לרוח שלנו להתנהל מגופנו, ובכך להרשות את מעיין הנאורים והשמחה. נעבור עכשיו למחלקת השאלות, לים. שלום לכם ממחלקת השאלות. אוקיי, יש לנו שאלות, יש לנו הרבה שאלות, ושולחים לי גם תוך כדי. אז ליז שלחה לי הרגע שאלה. היא שואלת, האם אמון ברוח זו הרגשה או תחושה, או שזה להגיד בכל שאני בוטחת ברוח ולא מפריעה וכו'. קודם כל, בעברית, הרי תמיד נחזור לעברית, היא חכמה. זה אמון לאמון. זה גם הרגשה וגם תחושה וגם מופלאות וגם להתאמן. מספיק להסכים ללמוד. ללמוד ליז, לרדת מהשכל, ללמוד באמת, באמת. מי כמוני יודע כמה פוטנציאל גדול יש לך, וכמה כשהפוטנציאל הגדול רק נמצא ומרגישים אותו, אז רק תזכו. לכן, רק להתאמן. כשאנחנו מסכימים ללמוד, ללמוד, אנחנו באימון. כמו שאת לא מצפה מלומד נהיגה שיהיה נהג שודים. את באימון. כשאנחנו באימון, אז זה בסדר. כמו שלא מצפים מעולה חדש שישיר ישר בעברית ויתרגם את זה. אנחנו באימון, ואז זה הכי חמוד והכי כיף, והכי לא טוב אני, והכי מרשה. והכי קיוטי. קיוטי נוספת, ליאת קופיץ', שואלת, שלום מיכאל, היא מעוניינת להבין מה זאת אומרת לדבר עם הרוח כאשר יש לי התמודדות מסוימת. האם לא מספיק להכניס את המצב או את התחושה או כל דבר אחר למגרש הביתי שלי בנשימה ושילוב של מודעות שאני יצרתי כדי להשתמש וכו'. ואני שואלת מתוך כך שזה מרגיש לי כמו התנתקות מעצמי והעברת המצב לכוח עליון כל יכול. לכוח, לא לכוח עליון, לכוח פנימי. לכוח פנימי, אז ככה. בעברית לא סתם פה ופה, זה אחד, ליאת קופיץ' החמודה, שגרה לנו רחוק. תקשיבי מתוקה. זה כמו בהילינג, במיוחד אצל הבחורות, כשאני מלמד את כל 200 סוגי ההילינג שאני מלמד, אז אני אומר להם, לדבר מה הם עושים כדי שיהיה ברור לרוח. כי אישה יכולה לנסות לבדוק עם היד, נגיד איזה איבר, בו זמנית להסתכל על המגף של החברה שלה, בו זמנית לזכור את הרשימת מקולת, ובו זמנית לזכור שהיא עכשיו רק מנסה וכל מיני,
במילים אחרות, וואו, וואו, זה כמו ציפור, כי יש לה כל כך הרבה זוויות בראייה מלמעלה, שיכולה לראות כמה וכמה דברים, ואז הרוח מבולבלת. אז הרוח לא יודעת את מה בדיוק הוא בודק, את המגף של החברה, או את האיבר של הבן אדם, או... לכן, בעברית, פה ופה זו אותה מילה. להגיד, מחזק את הכוונה, מחזק את הרשות, במיוחד אם אנחנו מזלות אוויר או כל מיני, אבל זה טוב לכולם. להגיד בפה, זה מסנטז את הרעיון לפה ומעלה את הרגש. בטי שאלה שאלה, היא שאלה לפני כן, וזה קשור בצורה אחרת. היא שואלת, האם לדיבורים שאני מדברת בחוץ, יש השפעה על הרוח, או שרק הכוונה והחשיבה מבפנים נחשבת? המילים בדרך כלל, בטי, לא קובעות, והמעשים לא קובעים. אלא רק הכוונה, והשאלה מה זה כוונה, אנחנו ממש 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 לומדים עכשיו ללמוד מה זה בדיוק כוונה, כי אין כוונה טובה, אין כוונה רעה. בגדול, אם את משדרת פחד, אז לא משנה מה את אומרת, מה שמצולם פחד. אם את משדרת מודעות ופגישה פנימית, זה קוראים לזה אהבה, ואת מוקסמת ממה שאת יוצרת ואת מודעת, זה אהבה, אז חוזר אלייך פעמיים אהבה, מצולם רק אהבה, ולפי זה... התמונות, הצפיפויות, האיכות, איכות התיקון, הקושי, רמת הקושי, הכל ייקבע לפי בעצם הכוונה. ונעבור לשאלה של שושי רוזנבלט, אבל לפני כן אני רוצה להגיד שלמי שלא יודע, את השאלות אתם שולחים לנו בקבוצה של מיכאל בפייסבוק, שנקראת המשפחה הרוחנית של מיכאל, וזהו, פשוט לשם תשלחו. שאלה של שושי. האמת שזה בהמשך לשיחה שהיה לי איתה, היא רצתה לשאול לגבי ייעוד. האם זה חייב להיות 100% של עונג, או שיכול להיות שיהיו בו צדדים שאני פחות מתענגת מהם, עד כדי שהם גורמים לי לחשוב שאולי לא בא לי לעשות? שוב, הייעוד כרגע הוא לא מה עושים, אלא איך מצליחים להתחבר לרוח ואיך מתחברים לכוונה, ואז לא משנה מה עושים. אלא נשארים על הקו, נשארים בכוח. הייעוד זה בעצם סוג של מסננת, שושי, אני אסביר לך, לא מסננת, איך קוראים לזה? כזה משפך, משפך. הייעוד הוא סוג של מם דרגות של שפך, זאת אומרת, איזה רשות לתעודה מכל הזוויות, חוזר האור אלייך מכל המראות שאת יוצרת. זה הכי מענג. אז אם יש עוד מקומות שהשכל נכנס, אז זה לא מענג. אבל צריך להיות אנחנו, ובדיוק להתכוונן, ולראות באמת באמת מה נכון לנו לאכול ולעשות ולהיות וכל מיני כאלה. כי הייעוד זה לא איזה מין לקום בבוקר, 8-4 אני בייעוד, 5 בועד בכולם. זה לא ייעוד, זה יהוד. אבל מיכאל, זה לא יכול להיות שהייעוד הוא חלק, שכן יש איזה משהו כמו נגיד חלק מהדברים, מהייעוד שלי זה גם להפיץ את הידע, אז זה לא רק, זה יש פה גם עניין של עשייה, גם עניין של התכווננות וגם עניין שבא לידי ביטוי בעשייה. העשייה בכלל לא קובעת, העשייה תבוא רק אחרי כיוונון המחשבה. אז נחליט איזה סוג של עשייה תהיה. כי אם אנחנו לא מרשים, את יכולה לעשות, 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 ולעשות. אוקיי. שאלה של ליאת ברסלה, לוקחת אותנו... היא עוד לא נסעה? או ששלחה את השאלה ונסעה, היא כתבה את זה לפני כן. על הריבוע הלבן, היא שואלת, הם ארבעת המשלימים, הם בהכרח מאמין השני, והאם הם אנשים, או שהכוונה היא ברוח, האם תוכל להסביר את הקונספט הזה? וואו. וואו, וואו. וואו, איזו שאלה ישנה. אם לא הייתי אוהב את עצמי ליד ליד, לא הייתי עונה על זה אפילו. כן, תמיד המשלימים הם המין ההפוך, תמיד, גם במצעד הגאווה, תמיד המשלימים הם המין ההפוך. אפשר לשכב עם אותו אדם, אפשר כל מיני, אבל לא לחשוב שהוא המשלים, כי אנחנו יכולים להיות מינים, אותו מין, כי אם זה מה שכרגע אני יוצר, או כל מיני, זה בסדר. אבל אם אני אגיד שהמשלים שלי הוא מאותו מין, אז אני ממש אסגר קוסמית, כי יש חוקים בבריאה הזאת. זה לא תבוא איזה ועדה ותסגור אותי. זה האמת של הרוח הפנימית שלי. תרצה ללמד אותי שהמולות היא תמיד המין השני. ריבוע לבן זה ארבעה קפטנים של 28 משלימים ומשלימות, שהם בעצם... עומדים מולנו בצורה של פרפר, מסודרים אצלנו בצורה של פרפר, לכן פרפר מסמל חופש.
או חופש לעד, או כל מיני כאלה, והמשלימים תמיד הם מאמין השני, ולכן אפשר להזמין אותם כשאנחנו עם עצמנו. אתם יכולים להגיד, אני מזמין את הריבוע הלבן של המשלימים או המשלימות שלי, אפשר כשאנחנו מעוננים להזמין אותם, זה דבר מאוד מאוד חזק, וזה מחזק את כל החוויה המינית והפגישה עם עצמנו, כי למה אנחנו מיניים? כדי למוסס את הרוח ולפגוש את החומר, ולחבר בין המחשבה לאקט. לכן עד היום המון המון המון, בגלל עיוותים של אלפי אלפי שנים, המון נשים וגברים כשהם מגיעים, אומנם גברים לא מגיעים ממש לאורגזמה, הם מגיעים רק לשפיכה, כי זה לא תגובה רגשית אנרגטית גופנית, אבל אצל אישה זה יותר קרוב. הרבה נשים כדי להגיע לפירוק, בכלל חולמים על איזה אסון ועל כל מיני דברים קשים וכל מיני חוויות מאוד מאוד קשות, ורק אז זה עוזר להם להתפרק, כי זה עוד מזכיר את הישן ועוד מזכיר כל מיני דברים שפעם. המיניות הולכת מאוד מאוד להשתנות, וכבר כדי לשנות אותם כדאי לכם, גם כשאנחנו מעוננים, גם כשאתם עם עצמכם, אפילו סתם מתענגים לכם במיטה, תזמינו את הריבוע הלבן שיהיה לידכם ברוח. ולשאלה של ענבל. ענבל שואלת, כיצד אוכל להעביר לרוח המדהימה שלי את חופש הניהול גם בנושא של ניהול זמן? הרי אם אני עדיין יוצרת פחד מהחיכוך הראשוני והתעסקות עם האחר, זה משבש קודם כל את לוח הזמנים של הרוח ויכולת הניהול שלה את המערכת שלי. מה שנקרא היה, היא בלבלת המוח ועוד לא הורידה כלום לרוח. קחי את מושג הזמן, תכניסי אותו איכשהו, מושג הזמן, לא לקרוא לו לא זה, וחיכוך ראשוני, וכל מיני תובנות, וכל מיני עניינים. מושג הזמן, רוח. קחי את מושג הזמן, אני נותנת לך אותו, אבל באמת, באמת אני נותנת לך אותו, ומסכימה ללמוד, ללמוד. קחי אותו, ותלמדי אותי איך להתנהל, למדי אותי איך להספיק, למדי אותי לתקן את החוויה של מם, לא סתם בעברית מאחרת, ומאחר זה מם דרגות של אחר. למדי אותי איך ממש ממש להתחכך בחיכוך הראשוני, אבל כל זה לא צריך להגיד לרוח. רוח, קחי את מושג הזמן, ואני מסכימה ללמוד, וכל פעם שתעלה לי איזו תחושה או רצון לעזור לך, כי אני לא בוטחת בך שאת יכולה ממש, כי את רוח, את לא מבינה נגיד איך ללכת למכולת, את לא מבינה איך לשטוף את הבית, את לא מבינה איך לתקן זה, את לא מבינה איך ליצור את המשלימים, כי את רוח, את לא מבינה בעולם הזה. אז זה בדיוק, בדיוק, בדיוק מה שאנחנו צריכים ללמוד. כמה אנחנו הלא מבינים, כמה אנחנו המוגבלים, כמה אנחנו לא מרשים את החדש, כמה הרוח היחידה שרואה את כל התמונה, וכמה אנחנו צריכים ללמוד רק לתת לה לנהל. זה הקטע היחיד. ועכשיו, ממש, קחו את הכוונה שלכם עם השיר הבא, נבראתי לך רוח, ואחר כך נשמע עוד שאלות. נבראתי לך, ממש ממש נבראתי לך, נבראתי בצלם שלך, צלם זה צל מם. את היא האור, ובגלל שאת אור, אז יש 40 דרגות של צלם, ואני נבראתי לך. אז יאללה, שלמה ארצי. כתב ידיך לא מוכר לי, וקולך המאבנת, צלצולך הטלפוני, שכנע אותי לצאת מהבית החם לרחוב הקשה אל העולם. התפתלתי כשקראת לי, אסור היה לי אז לפרש את סימניי, יאותות של אהבה. כבר שכחתי מתי אהבתי ומתי את כל חושי איבדתי גם. האם שמת לב, אני ביקשתי רק דברים ש... מקומות אבודים, סימנים של אש, חיי בתל אביב,
הסדרים רומנטיים, התבוננות פנימית ומה שהאמנתי. כך יצאתי אל הדרך, כשהגעתי באתי, נעמדתי בדלת, מה ידעתי לא ידעתי. התפשטתי וזזתי כמו מטורף בחדר, אלוהים אמר שבוע תישאר פה, גם אני הרגשתי כך. כי אני נבראתי לך. אנשים שלא עמדו בקצב החיים הזה השתגעו, התאבדו או הלכו לעזאזל. בחשיכה, בבית החם, זה קורה. האם שמת לב, אני ביקשתי רק דברים שמקומות אבודים, סימנים של אש. חיי בתל אביב, הסדרים רומנטיים, התבוננות פנימית ומה שהאמנתי. כך יצאתי אל הדרך, כשהגעתי באתי, נעמדתי בדלת, מה ידעתי לא ידעתי. התפשטתי וססתי כמו מטורף בחדר, שנינו יחד כבר שבוע כמו גן עדן, מסוכן לנו כל כך. כי אני נבראתי לך. נעמדתי בדלת, מה ידעתי לא ידעתי. התפשטתי וססתי כמו מטורף בחדר, שנינו יחד כבר שבוע כמו גן עדן, מסוכן לנו כל כך. כי אני נבראתי שבוע כמו גן עדן, מסוכן לנו כל כך. כי אני נבראתי לך. כי אני נבראתי לך. כי אני איזה יופי רוח שנבראתי בצלם שלך, ובדיוק את מלמדת אותי איך להאיר, ורק אם אני מאיר אני יוצר צל, צל מם, כן. וזה בדיוק, בדיוק הכוונה, וזה לא סוג של פטליזם הפוך, שפעם האמנו באלוהים החיצוני ועכשיו רוח נבראתי לך ואת היא המושלת. אמנם את המנהלת, אבל בגלל המודעות והכוח וההתפתחות והסיבה לזה שיצרנו את כל הקשיים והתיקונים, אני נותן לך את הכוח, ואז אני המרוויח, אני הפרי, מרוויח את הפרי, מעיין הנאורים, אני מרגיש את מצב הרוח בתוכי מרומם, אני קל לי בתיקונים, אני מרגיש שוואו, איזה כיף, אני חופשי, אני מפסיק לחפש. זה בדיוק הכוח. שבוע הבא, ביום רביעי, אני פותח קורס שאני עושה אותו פעם בכמה חודשים, שפת רוח, שרק 10 אנשים יכולים להירשם, כי זה בבית שלי, עובדים בזוגות. זה סוג של
תהליך מדהים שאנחנו גם השחקן וגם הצופה, שלחתי על זה אימייל, תסתכלו, זה משהו מדהים, יש עוד כמה מקומות, זה שש פגישות וזה משהו הכי מדהים בעולם, אתה גם לומד וגם מקבל, ואם מקבלים בחודש ומשהו חמש פעמים סוג של היפנוזה מדהימה כזאת, אז החיים באמת אחרת, כי זה הזדמנות ממש בלי שכל להוסיף את הפאזלים החסרים ובנושאים מאוד מסוימים ככה לבטוח ברוח ולתת ולהרשות משהו חדש בנושאים שממש ממש לא פשוט לנו. זה לא להכניס שכל וזה לא מדברים על הנושאים, כי התת מודע עובד באסוסיישן, אבל זה ממש אחד הטכניקות שאני פיתחתי, שגם אם חווים פחד, ופיתחתי את זה לפני 30 וכמה שנה, גם אם חווים פחד, המערכת נשארת פתוחה, האקורדיון נשאר פתוח, וזה דבר מדהים, וזו הטכניקה היחידה בעולם שעובדת כך, ואז גם אפשר לצבוע ולשנות את כל המערות מבפנים בלבן, וזה משהו, משהו, משהו שממש עוזר לנו בימים אלה להרשות החדש ולפנות את הישן, בלי להתערב, בלי להבין, רק להרשות עם הראש, ובטכניקה הזאת מרשים עם הראש לרוח לשנות, כי מי שעומד מולכם, וזה אני והצוות, אנחנו בודקים כל רגע וכל רגע בכל ממד, בכל שבעת הממדים וכל פאזל אם זה נעשה, ואם זה נעשה אז עוברים לשלב הבא, ולכן זה ערובה לשנות דפוסים, וכל מי שעשה את זה ממש יכול להעיד כבר המון המון שנים שזה שינה את חייו, והוא מרשה הרבה יותר דברים, והוא ממש יותר הוא, וכל אחד בנושא שלו, זה אחד. ואז מגיע שבועות בסוף שבוע, בוויקנד, שבועות זה חג מאוד חשוב, זה שבע שבועות מליל הסדר, והיום החמישים יום הים, זה אחת מארבע מאות הסיבות שקראתי לאשתי ים, זה יום מאוד מאוד חשוב, זה לא סתם פעם זה היה מתן תורה, זה החוקים של הבריאה, אבל תורה זה תור ה, זה נכון שפעם זה היה נכון להדיר את החוץ, והיום זה להדיר את הפנים, ולכן זה גם יום של ביקורים, של בכור, של הפרי הראשון, של ממש מעיין הנעורים, לכן זה נמצא גם בציר תאומים קשת ששייך למעיין הנעורים, זה לובשים לבן כי זה אש ומים, זה חג המים, זה יום הים החמישים, ולכן שופכים מים ברחובות וכל מיני סימבולית כאלה. וכשאנחנו בין האש והמים, אז זה כל הצבעים, כל צבעי הקשת, הרי הקשת תמיד נמצאת שם, אבל כשמחברים את האש והמים, אז אנחנו רואים אותה. ולכן לבן זה הספקטרום של כל הצבעים, אז אוכלים גבינות. כל אלה סימבולים, אני רק מסביר מה היו הסימבולים בעבר, אבל זה ימים מאוד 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 חזקים. אני גם עושה כיוונון ביום ראשון מרחוק למי שרוצה עוד להירשם, וגם ביום שבת אני עורך סדנה בים, ככה ליד כתובת של קדם ביפו, ליד חוף אג'מי מצפון לו, ככה קודם כל הרצאה באחת המתשעות, אני יודע שזה ערב חג, זה הרצאה באחת המתשעות, אבל אחר כך כניסה מתחת למים, לתת חותמת של נוטריון רוחני לחוזה החדש עם עצמנו, לבחור, לביקורים, לחוקי הבריאה, להתענג מחוקי הבריאה, זה דבר מאוד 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 חשוב לנו, וזה זמן מאוד מאוד גדול, ולכן כשאנחנו גוברים את תיקון האש בלג מהעומר ותיקון המים בשבועות ויום הים, אז אנחנו מתחילים עם הביקור, עם הפרי הראשון, עם התודעה הראשונית, עם העינוג בחוקי הבריאה וחוזה, ואת כל זה נעשה אחר כך בקפיצה למים, ואז אני מאשר לכם, אם חתמתם חוזה חדש עם עצמכם, לכן לכל מי שבא, ככה, א', להירשם מראש, כי אנחנו לא רוצים להביא לשם כל מיני עניינים וקבלות, כי גם אנחנו עם בגדי ים, אז א', להירשם מראש, וב', ככה, לוודא איתנו את הכתובת, וכזה זה ביפו, קצת מצפון לאג'מי, שם המתשעות ענקיות וצל, אנחנו נבחר שם מקום, ושם נעשה את ההרצאה והתיקון, ואחר כך נלך ליד חוף אג'מי ונעשה את התיקון בתוך המים. ביפו, ורק לא לאחר. אני שוב מציין, אני ממש בארבע מתחיל, כי זה ערב חג, וצריכים לעשות את התיקון הזה, ואחר כך כל אחד נוסע למשפחה שלו לאכול. אז גם הכיוונון ביום ראשון, אתם מוזמנים להירשם עד שעה 12 ביום ראשון, וגם הסדנה תהיה בארבע ביום שבת, שהיא סדנה מאוד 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 חשובה, מהמחשבה הראשונית בליל הסדר, שבע שבועות עד ליום החמישים, ואז מתחיל תיקון ממש, התיקון של ההתחלה, כי תיקנו באש ובמים,
וזה דבר מאוד ענקי וגדול. זהו, ולשפת רוח יש עוד כמה מקומות, אז בכיף, לכל מי שרוצה באמת לחוות, אפילו רק לחוות, לא רק ללמוד, כי זה מיועד גם להמון מטפלים שרוצים ללמוד טכניקה מדהימה. איך ככה, איך בהכי פשוט מרטיטים את הכי גדול. ממש מביאים לרשות בצורה הכי הכי פשוטה. בלי ניתוחים, בלי שכל, ובלי, ממש בלי להפריע לרוח. אז נדמה לי שיש עוד שאלה, בוא נשמע עוד שאלה. רק רציתי להגיד על הדברים שאמרת, אז קודם כל, כל המידע ואיך להירשם ועוד פרטים, גם על הקורס שפת רוח וגם על האירועים בשבועות, שזה הסדנה בים, שזה חוויה מיוחדת מאוד, משהו ממש מרגש לעשות את גם את ההרצאה וגם את הכיוונון בתוך הים עם מיכאל, מי שיכול לא להפסיד, ומי שלא יכול, אז יש את הכיוונון מחר, למחרת, וגם על שפת רוח, הכל נמצא באתר, מיכאל אסדו בגוגל, ותמצאו שם. עוד משהו קטן, מאז ששיניתי לאליה את השם, ודיברנו על השינוי שם, אז אני מקבל הרבה פניות ככה לשינוי שם, אז א', כל מי שרוצה לשנות שם, מוזמן לקבוע איתי שעה, כי זה לוקח בערך שעה למצוא את האותיות שפותחים את כל 40 ממדים, ואז לחבר ביניהם, ואז לראות משהו שמוצא, אז ככה זה לא איזה משהו שבום, שינוי שם. אם יש לכם שם מוכן, אפשר בשנייה אחת באמת לבדוק אם זה הכי מתאים לכם ואם זה פותח. אבל אם לא, אז זה ממש תהליך וזה דבר גדול. אז לכל אלה שהתקשרו אליי בקשר לשינוי השם, אני עצמי כבר שיניתי שם בערך אולי לבין 7,000 ל-8,000 איש כבר בחיי. אבל העניין הוא שם, זה חייב להיות, אמרנו, לא עתידני, לא בעבר, שם שפותח את כל 40 ממדים בכל נושא, אז וזה משהו, חוויה אמיתית וגדולה, וצריך לשתות הרבה מיץ אומץ. נכון, אני יכולה להגיד. שאלונת של ליז. ליז כותבת, אנחנו צריכים מסגרת חיצונית כדי להתקדם. זה אומר שאנחנו תלויים בה, אז איך אנחנו יוצרים את ההפרדה? כאילו, אם אנחנו צריכים מסגרת חיצונית, איך? אני לא יודע מה זה מסגרת חיצונית. אולי הכוונה למראות? לא יודעת. אני לא יודע למה התכוונה. החופש יכול להיות רק בתוך מסגרת. אין חופש אחר. לכן לחפש וחופש, חופש זה אותה מילה. חופש יכול להיות רק בתוך מסגרת. עכשיו, יש המון המון מסגרות. הנשמה הכי חופשייה כשהיא בנחת רוח, בנחיתה של הרוח בגוף. אנחנו כאילו יוצרים מראה ואז צריכים להסתכל עליה ולהרגיש את החופש בתוכנו לידה. אנחנו יוצרים משפחה וצריכים להרגיש את החופש בתוך המשפחה, אם לא אנחנו מם דרגות של שפחה ובעצם עבדים של אותה משפחה בחוויה ובהרגשה. אנחנו צריכים זוגיות, אנחנו צריכים את העבודה כדי שנרגיש מלאכה ולא עבד מלשון עבדות ומלאכה מלשון מלאך. זה כל העניין, אנחנו כל הזמן צריכים מסגרת, גם אם רואים אותה או גם אם לא, אנחנו חווים אותה כדי להרגיש חופשיים, כדי לחזור אלינו, כדי לא לחשוב שאנחנו סובלים בגלל המסגרת, אלא תפקידנו הוא כל רגע ליצור מסגרת בזווית אחרת, עם הגדרה אחרת, עם חוויה אחרת, ותנו לרוח שלכם ללמוד. אז בואו נסכם, אנחנו מסכימים ללמוד, ללמוד. זה כל העניין. ללמוד, ללמוד איך באמת מרשים את החדש בלי שאפילו אנחנו יודעים מהו, בלי שהוא מוגדר בתוכנו, בלי שאנחנו לא יודעים כמה ישן התפנה וכמה חדש הגיע, וזה בדיוק מה שנסיים איתו היום. אז אני מזכיר לכם ביום שבת בשעה 4 רק להירשם מראש בחוף ביפו, סדנה עם תיקון מאוד מאוד גדול, וביום ראשון כיוונון, ביום ראשון כיוונון לכל אלה שנרשמים בדרך כלל לכיוונון כל חודש, בכיף. אז יאללה, ביי!